של חגיגה באדום, האוהדים של הפועל באר שבע מקבלים את השחקנים שלהם אחרי השטריף. אני מת על התמונות האלה. 2-0 להפועל באר שבע. האוהדים האלה שעשו את הדרך חוגגים. חגיגה גדולה לבאר שבע, ובכלל הכדורגל הישראלי, מכבי חיפה, מכבי תל אביב, אליניב ברדה והקבוצה שלו. והאיש הזה, האיש הזה שפעם קראו לו הנסיך של באר שבע, הנסיך הזה עוד יהיה מלך. תודה לכם שהייתם איתנו, סוף שבוע נעים ושקט, ניר לוין, תודה רבה לך. תודה לך, לילה טוב. להתראות בגומלין, יום חמישי, בשבוע הבא, 7:45.